נשאר בגביע העולמי, אבל בזה שאמור להתרחש בעוד 8 שנים בקטר, חשיפת הלונדון טיימס מביאה את האשמות כנגד ארגון פיפה לשיא חדש. אנחנו רוצים לומר עכשיו ערב טוב לפסיכולוג הארגוני והאיש שישב בוועדת זליכה שעסקה גם בשחיתות וניגוד העניינים כאן אצלנו, דוקטור בועז שליט, אהלן. ערב טוב, בן. ערב טוב. אז מהן בעצם העובדות החדשות שנחשפו בהקשר של האירוח של קטר בשנת 2022? העובדות החדשות שנחשפו זה מה שנקרא לכאורה, סנדיי טיימס חשף נדמה לי אתמול, שיש בידיו מיילים, עשרות מיילים שנשלחו בין אנשים בכירים בהתאחדות הקטרית לבין אנשים בכירים בפיפה. וזה לכאורה אקדח מעשן על שמועות שכבר, אני חושב, רצות פחות או יותר יום אחרי שהוחלט שקטר תארח את המונדיאל בשנת 2022. אז לכאורה יש עכשיו עדויות, מה שנקרא, מוצקות, אבל עוד אף אחד לא באמת ראה את זה. זה סימן שאלה גדול לאן זה ילך. בנוסף, אתה יודע, לטענות על שחיתות, יש גם את הדיבור הזה שהאקלים בקטר לא מתאים, זה לא מדינת כדורגל. יש בכלל גוף מעל פיפה שיכול לפסול את המונדיאל שם, או שבסופו של דבר פיפה הם הגורם שמכריע אם יתקיים מונדיאל בקטר או לא יתקיים? למיטב ידיעתי, פיפה זה גוף סוברני שבעצם יכול להחליט מה שהוא רוצה. אני חושב שהוא הומו הרבה מאוד גבות יום לאחר הבחירה הזאת. זה אירוע, הייתי משתמש אפילו במילה די הזוי, זה לא מדינת כדורגל, זה לא מדינה שיש בה תשתיות של כדורגל, זה אקלים שלא מתאים לכדורגל, זה משהו מאוד מאוד מוזר. בעקבות הידיעות החדשות, אתמול מינו בפיפה חוקר מטעמם כדי שיחקור את העניין הזה. יש לי ספקות מאוד גדולים, שכאשר גוף חוקר את עצמו, זה סימן שאלה מאוד גדול. צריך לזכור שאנחנו מדברים פה על מספרים מאוד מאוד גדולים, מאות מיליארדים. נדמה לי שהמונדיאל בקטר הוא בסביבות ה-220 מיליארד דולר. הרבה מאוד אנשים מאוד יכול להיות שמרוויחים מזה הרבה מאוד כסף ונמצאים בסיכון. סימן שאלה מאוד גדול מה החוקר הזה יעשה, אבל... חוץ מהחוקר הזה יש עוד אופציות שנמצאות כרגע על השולחן מבחינה עתידית? לדעתי כן, אנחנו שמענו כבר שהולנד מאיימת שאולי תחרים את המונדיאל בשנת 2022. אני חושב לא אוהבים את ההחלטה הזאת של הבחירה בקטר, ככה אני מתרשם. זה אירוע לא ספורטיבי, יכול להיות שאולי זה קרה באופן לגיטימי, אבל זו החלטה לא הגיונית. כן, גם יש דדליין, לא? שצריך לקבוע אם בסופו של דבר המונדיאל יתקיים שם או לא. הרי מדינה צריכה להיערך, אם זה תהיה מדינה אחרת, צריכה להיערך מבחינת תשתיות לאירוח המשחקים. 8 שנים זה נשמע הרבה זמן, אבל זה מאוד יכול להיות מה שנקרא נקודת אל חזור למדינות מסוימות בעולם. אנחנו רואים עד עכשיו לא עד הסוף סגור לגבי ברזיל, שזו מדינה עם תשתית מאוד משמעותית של כדורגל. הם עדיין לא מוכנים. מצד שני, אני חושב שאם יתברר שההחלטה נפלה בעקבות שוחד, ויופעל לחץ על ידי מדינות מובילות וחזקות, שיש להם אינטרסים שזה לא יהיה בקטר, לדעתי 8 שנים זה עדיין מספיק זמן כדי לגלגל את העניין אחורה ולהעביר את המונדיאל למדינה שיש בה תשתית כדורגל חזקה, כמו למשל בריטניה או אנגליה שהתמודדה על העניין הזה. יש סיכוי, אבל אתה יודע שבסופו של דבר המונדיאל בקטר כן יערך, ויהיה גם אחלה של מונדיאל, ישקיעו בתשתיות, אנשים יגלו מדינה חדשה, כי זה בסופו של דבר, אתה יודע, חלק מהקסם של המונדיאל. מבחינה תיירותית, האנשים מגלים, אתה יודע, תיירים מגלים מדינה חדשה, המדינה משפרת את התשתיות שלה, וכולנו נחשף לקטר, מה רע? אני הסתכלתי היום בתקנון של פיפה ובייעוד של פיפה. חלק מהייעוד של פיפה זה בעצם להפיץ את הכדורגל בעולם הגלובלי, ואני מניח שסב בלאטר, אם היינו מביאים אותו לפה, זה בדיוק מה שהוא היה אומר. שקטר זה מקום שבעצם בוא נביא את הכדורגל אליו, ואנחנו אחראים שהתשתיות והכל יעמוד במקום. יכול להיות שזה יצליח, אני מניח שאם לא ישנו את ההחלטה, ישחקו בקטר כדורגל בשנת 2022. השאלה איך זה ייראה, והשאלה איך אנחנו נרגיש כולנו, שאנחנו יודעים שבעצם החלטות כאלה מתקבלות במחשכים, והן לא כל כך סבירות. אני גם שמעתי שחושבים אולי לשחק את המונדיאל בחורף, כל מיני דברים שאתה בעצם מתחיל להתאים את ההחלטה למציאות שהיא לא מתאימה, אז אתה יכול לקבל דבר מוזר ולא נכון. בוא, אז אתה היית גם חבר בוועדת זליכה שניסתה ליצור פה שינוי משמעותי במבנה ובשקיפות. אתה רואה דמיון בין המקרים, בין פיפה להתאחדות לכדורגל, עם כל הכסף שמעורב בהחלטות? אני חושב שכוח וכסף הם שני צדדים של אותה מטבע. אני חייב להגיד שכחבר בוועדת זליכה נחשפתי ללא מעט עדויות שלקחו ממני את המעט תמימות שנשארה בי. הבנתי ששאלתי כל מיני שאלות תם ולפעמים שאלות שהן לא תם, למה קורים או לא קורים דברים. אתן לך דוגמה למשל,
מזכיר שוועדת זליכה קמה בעקבות אירועים מאוד קשים בכדורגל הישראלי, סביב נושא של אלימות וסביב נושא של קשר בין זיקה כזאת או אחרת, במקרה הזה של אבי לוזון, לקבוצה מסוימת. הרעיון היה לייצר איזושהי תשתית נכונה ומבנה שהוא עומד בסטנדרטים סבירים של הוגנות ושל מנהל תקין. זה בעצם היה הרעיון. והתברר שיש כל מיני דברים שקורים בכדורגל הישראלי שהאדם הסביר לא יכול להבין אותם. אני אתן לך למשל דוגמה, אני שאלתי את אחד האורחים בוועדה, למה יעקב שחר לא אומר שום דבר סביב כל הנושא של האלימות? למה הוא שותק? אני שאלתי מה שתיקת הכבשים הזאת. אז אותו אורח שאל אותי איך אני במבחן הטריוויה. אמרתי לו שטריוויה זה לא הצד החזק שלי, והוא שאל אותי כמה שאלות, אני אתן דוגמה 2. הוא שאל אותי ממי לדעתי ההתאחדות לכדורגל מזכירה רכבים. אמרתי לו שאין לי מושג, הוא אמר חברת כן, זה הקשר בין יעקב שחר להתאחדות. כן, אז זה כל מיני דברים שכולם רואים אותם, שומעים אותם. גם במונדיאל אין פה שום דבר חדש. הערכות שהדבר הזה הוא לא נקי, הן כבר ידועות בערך 4 שנים ולא נעשה שום דבר. הטריק שאנחנו עשינו בוועדת זליכה מביא אותנו לכסף. מה אימו עלינו? מה אמרו? אמרו שאם תהיה התערבות של הממשלה, כי זו ועדה שמונתה על ידי שרת הספורט, אז ישבו את ישראל ויוציאו את ישראל, ואנחנו בסך הכל אמרנו שאנחנו ממליצים המלצות, ואם לא יקבלו אותם, אז כל כסף ציבורי לא יתבטא. מה שאתה אומר בעצם צריך לנתק את הכסף מפיפה, וככה אפשר בעצם לפעול מולה? אני לא יודע, אפשר לנתק את הכסף. צריך איזה ועדת זליכה שתיכנס בפיפה. אבל עובדה שכשההתאחדות הייתה צריכה את הכסף, דה פקטו הם אימצו את ההמלצות, ואני חושב שאנחנו נראה הרבה מאוד שינויים, כי ברגע שהכסף לא זורם עליהם, אז שורה תחתונה, דוקטור בועז שליט, אתה חושב שבסופו של דבר המונדיאל יתקיים בקטר? אני מוכן לנחש שלא. אני מוכן לנחש שלא, כן. כי ההתרשמות שלי זה שלא אוהבים את ההחלטה הזאת. בוא נגיד, אם העבר מנבא את העתיד, אז אני חושב שכן. אבל הגאטס פילינג שלי, אני חושב שלא, כי נראה לי שזה דבר שיהיה מאוד קשה להעביר אותו, ואם יהיו פה מספר מדינות כמו הולנד, הולנדים תמיד יש להם את התפיסה משלהם, אז אני חושב שהדבר הזה יקרה, אבל אנחנו נדע את זה תוך שבוע או שבועיים. יש ישיבה בעוד שבוע בדיוק של ה-Executive Committee של פיפה, אני בדקתי באג'נדה שלהם, הנושא הזה הוא נושא מספר 8, לא מוזכר שם שום דבר. בעוד 9 ימים אני אוכל להגיד לך בוודאות של 100%. גם ממך. תודה רבה דוקטור בועז שליט. תודה.